היי, אני סליפקי, והיום החלטתי להעמיס לכם את הלב לפחות טיפה כמו שהעמסתם לי אותו בסרטון האחרון, ולכן הוחלט שאני הולכת להקריא את כל התגובות של הסרטון האחרון. כן, אני לא סיננתי אף אחד מכם, פשוט רציתי להגיד את כל מה שיש לי לומר בסרטון, כי באמת שזה היה מרגש עד דמעות. אז בואו נתחיל מיד לקרוא את התגובה הראשונה של יאן 12. אני מצטערת שאין לי קול גברי כל כך, אבל אני אנסה. אז יאן 12 רושם לי: וואו, אני כל כך מבין אותך, ולגבי קהילת היוטיוברים אני גם מבין אותך. כל אחד גורר את השני לתחרות של למי יש יותר סאבים. אם את לא מרגישה שאת יכולה לעשות סרטונים, אז הכל טוב. אלה שבאמת אוהבים אותך ותומכים בך יבינו, ומי שלא כנראה לא באמת אוהב אותך. לדעתי את יכולה לשנות את קהילת היוטיוב שנוצרה כאן. כיף שהעלית סרטון אפילו אם הוא מסביר למה לא היית הרבה זמן. עדיין העלית משהו שלך. את פשוט אמיתית, אין לי עוד מה לכתוב חוץ מזה שאני חושב שאת כן יכולה להפוך את קהילת היוטיוב לאמיתית, ולא מזויפת. נקרא לזה ככה, מקווה שתעלי עוד סרטון בהמשך, אוהב. אז קודם כל, יאן, אני כמעט מחקתי את הקומנט של אקספינר, אני מאוד מצטערת אקספינר, עוד מעט נגיע אליך. אני בטעות גם לוחצת פה על כפתורים. אז בואו נחזור ליאן. יאן, אתה מקסים, אתה נשמה תורה, העלית בדמעות בפעם הראשונה שקראתי את זה. אז קודם כל אני מאוד אוהבת אותך ותודה רבה שאתה תומך בי. אתה כמובן בא בגישה של מי שאוהב אותך, יסתכל אותך, לא משנה מה. אני מבינה, אבל אני לא אהיה מלאת אהבה עצמית ואגיד הנה תאהבו אותי רק בגלל שזאת אני ותאכלו את כל החרא שאני נותנת לכם. לא, זה בדיוק מה שאני לא רוצה שיהיה ביוטיוב, וזה בדיוק מה שקורה ביוטיוב, כי כל יוטיובר בעצם אומר הנה הם אוהבים אותי, לא משנה איזה חרא אני אדחוף להם אם יסתכלו, כי זה איתי, למרות שבסך הכל זה פרסומות למילקי או לעוד דברים אחרים. לכן אני חושבת שהיוטיוב נהיה מגעיל. תודה. לתגובה הבאה, King of Time 2013 רשם לי סליפקי! סימן קריאה: איזה כיף שהעלית סרטון, אחרי הרבה זמן התגעגעתי. תאמין לי שגם אני. זה מובן למה לקחת הפסקה. לי אין בעיה שתעלי סרטים גם כשאין לך מצב רוח ותשתפי אותנו, אבל אולי זה פחות מתאים לערוץ הזה. פגעת בול, כי כל הפואנטה של הערוץ שלי בהתחלה מלכתחילה הייתה לשמח אנשים, להביא איזשהו פון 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 על גבי כל החיים המרוברים האלה שיש לנו ביום יום. אבל אני יותר ויותר נוטה לדעה שבאמת אתם רוצים בעצם לראות אותי. לא משנה אם אני שמחה, עצובה, אתם פשוט רוצים לשמוע את מה שיש לי לומר, כי בעצם רובכם מזדהים איתי. יש המשך. ובקשר ליוטיוב אני גם לא אוהב כל מיני דברים ביוטיוב, בעיקר זה שכל הסרטונים שנהיים פופולריים כבר הרבה זמן, אלא כאלה עם קליק בייט, וכולם עם אותו סגנון של כותרת ותמונה, זה פשוט נמאס. בעצם הוא תומך במה שאמרתי בסרטון הקודם, אתה אמור לא להיות אמיתי, אתה אמור פשוט לעמוד בסטנדרטים של עריכה ואיזשהו סטנדרט יופי של היוטיוב. זה בעצם מה שזה הפך להיות. הבוקרת ג' נקודה. כן, אפילו קראתי את הנקודה, אויש. ככה, היא רושמת לי: וואי, סליפקי, איך התגעגעתי, חשבתי שפרשת, הורדת לי אבן מהלב, מתה עלייך. חכי רגע. בום! הורדתי. אני לא נעלמת לשום מקום, אני נשארת איתך. נקסט! והנה הגענו לאקספינר ששלח לי לב. כל מה שאני יכולה להחזיר על זה זה... אוריאל לי, שזאת הנוטלה האהובה עליי, אומר לי ככה: היי סליפקי, לב, בואי נתחיל מזה שזה ממש מוזר ששלחתי לך הודעה בדיוק כשרינדרת סרטון. אגב, זה נכון, בדיוק כשרינדרתי את הסרטון הקודם, הוא רשם לי איפה את סליפקי, וזה היה ממש מצחיק, כי כאילו... הוא פגע בול. ולהגיד לך משהו, אני הכי תומך בעמדה שלך. תודה, יש לי עוד תומך, אנחנו כבר ארבעה אנשים. הקהילה לאחרונה לצערי מקדמת יוטיוברים שלא שווים את הקידום שלהם, וכל מה שהם עושים זה רק טרנדים מאפנים. כמובן שאין לי בעיה עם טרנדים, כי זה מביא צפיות וקהל, אבל שכל הפאקינג ערוץ שלך נהפך לזה, אז זה אומר שאתה חרא של ערוץ. אני לא יכולה להגיד שאם כל הערוץ שלך מלא טרנדים, או דברים שאתה מקבל עליהם כסף על פרסומות, זה לא חרא ערוץ, זה פשוט בלוף. כי עיקרון זה בסדר
להתמסחר, וזה בסדר לעשות איזה שהם פרסומות לדברים, וזה בסדר להכניס לערוץ טרנדים, הכל טוב ויפה, היוטיובר חייב להתפרסם איכשהו ולחיות ממה שהוא עושה. אבל לא כשכל הערוץ שלך מלא בזה, ואתה משמר את הקהל בשביל הצפיות, בשביל לעשות עוד פרסומות, בשביל שישלמו לך עוד יותר כסף, זה לא נגמר, וזה מגעיל. סופר בן רושם לי, אוהב את התוכן שלך, אבל לפעמים כל אחד צריך הפסקה. לגמרי. אני לגמרי מזדהה עם מה שאת אומרת, בייסיקלי, כי זה קרה גם לי. אגב, ראיתי את הסרטונים שלך? אחלה של צביעת שיער. ראיתי, צריך הפסקה מיוטיוב. טוב, זה קורה לכולם. מקווה שהחיים שלך יתחילו להסתדר ותתחילי לראות את האור בהצלחה. אומייגאד, אני מסתכלת כל יום במראה ורואה את האור הזה. איך אני יכולה להיות עצובה? תודה רבה לך. נקסט. סליפקי, היא המושלמת. רשם לי גיימרס פלייס, מאמי שלי, אהבת חיי, אני סליפקי, לא סליבקי, לא בית. פי. יש מלא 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 תגובות של רוגר לבונה. הוא רושם לי ככה. אחת הנשים היפות בארץ. יש מי שאחלוק עליי? בבקשה. גברים, תלמדו להגיד מחמאות. תלמדו לרשום תגובות. זה בן אדם גאון שפשוט ליטף לי כרגע את האגו. הוא רושם עוד משהו. לאן ברחת? פשוט בחרת לא להגיב. אחי, אני עונה לך בסרטון. זה עדיף לקבל סרטון בדילי מאשר תודה יבש בתגובות, נכון? נכון? אתה מקבל את עצמת לב שלך עכשיו, והנה אתה גם ממשיך לרשום. אני מבין סליפקי שעול החיים הוא בהחלט לא קל. צריך להתמודד עם שלל דברים, וגם בנוסף להעלות סרטונים כשכל עול החיים עלייך. זה לא קל, אך גם לא קשה. בן אדם, הכל בסדר. פשוט הייתה לי תקופה קשה, ואני מקווה שאני יוצאת ממנה בשלום לשם. הוא כותב עוד משהו. אני מבין אותך לגמרי, סליפקי. תודה, הבנתי, הכל טוב. להירגע. את צריכה להתנחם. זה עדיין הוא, כן? זה לא ש... את צריכה להתנחם בעובדה שיש לך מתנה נפלאה שנתן לך אלוהים, ולא נתן ליוטיוברים מצליחים מאוד או יוטיובריות. היופי, המדהים שיש לך, ואין בכלל ליוטיובריות אחרות. הלב שלי נמס. אוקיי, התקף ההסמקה עבר, אנחנו יכולים להמשיך. תודה לך. תודה. מייג' פי-וי-פי רושם לי, איפה את? הנה אני! נחכה לראות אותך. רויאל ארץ. איך אני? חיכית חיכית והנה אני הופעתי. אוהבת המון. יולי 270. אוקיי, עכשיו סיבכת אותי. חכי רגע. יולי 20,070. רושמת לי, סליפקי, כמה שאני מבינה אותך בעניין הזה, אבל תסתכלי על הצד החיובי, את אמיתית, וזה משהו מיוחד בך, את בחורה מקסימה, אני באמת מקווה שתמשיכי לעלות סרטונים. אז קודם כל אני מאחלת את זה גם לך, אני אגיד לך תודה, אני מאוד שמחה שאני משאירה כזה רושם טוב על אנשים ועלייך ספציפית, אני מאוד אשמח אם נהיה בקשר ופשוט יום טוב לך. לא יודעת מה לומר, אני כל כך מתפדחת מכם שפשוט קשה לי. הערוץ של ליזה, שהיא בעצם חברה שלי, רושמת לי, כל מילה בסלע, יכולה עלייך. גם אני אוהבת אותך. מתי עם אדי? אדי רושם לי, כפרה עליך. צודקת ב-100%, קשה לעצור תופעה כזאת, וכן מלא דרכו עליי וחלק תמכו. אני מקווה שכל מי שדרך עליך כרגע נמצא איפשהו מאוד רחוק ממך ו... לא קשור אליך לחיים בכלל, כאלה שתומכים תחזיק מאוד קרוב אליך. בן B8 מאסטר רושם לי, נתתי לך את כל העידוד הזה ב-League of Legends chat, אני רואה שזה עבד או לפחות חלק ממנו. האמת היא שממש תודה לך, זה מאוד חשוב לי, היה לי נורא חשוב לקבל הודעות כאלה פה ושם, אם זה בליג, אם זה באינסטגרם שלי, אם זה בפייסבוק, אז תמשיכו לרשום לי, תרשום לי כשאתה פנוי ונשחק. אני חורשת, אני עולה לגולד. היא נקודה גיימינג רושם לי, סליפקי, רק שתדעי שאני הסתכלתי כל הסרטון על החזה שלך, לא בקטע רע אבל. טוב, היום לצערך הכל סגור, הכל דתי ומקופח,
תסתכל על הפנים שלי הפעם. אחרון חביב, רותם, שרושם לי עומד לצאת מהבית, מקבל התראה. סליפקי עשתה סרטון חדש, משתגע מבפנים, ונשאר עוד 5 דקות בחדר. זה הדבר הכי חמוד שרשמו לי אי פעם. מקווה שלא איחרת לשום מקום. אני לא הבנתי אם את חוזרת, אבל לפי התיאור אני חושב שלא חזרת, ואולי תחזרי. אז בבקשה סליפקי, אני כבר 2 סאב שלך, ואת בין היוטיוברים האהובים עליי. לא ידעתי איך לנסח. אז קודם כל, ניסחת את זה בצורה הכי מדהימה שיש. אני... זה כבוד בשבילי שיש אנשים שרשומים עליי כבר מספר שנים. שמחה שיש אנשים כמוך, שבאמת אכפת להם, שבאמת אוהבים אותי, שבאמת מחכים לי. תודה מכל הלב, ועכשיו כולם, כל הילדים מתחת לגיל 12 בערך, סוגרים עיניים, ורק רותם. מתקרב למסך, מצמיד לחי, ומחכה לזה. אני אוהבת אותך המון. אוקיי, סיימתי עם כל התגובות. לשאלתך, רותם, אני באמת עדיין לא חוזרת. אני לא מרגישה מוכנה לזה נפשית, ובאמת אין לי תמרץ לזה להמשיך ולעשות ולייצר, ולא יודעת מאיפה להוציא. רעיונות לסרטונים, בשנייה שיהיה לי מה לומר, בשנייה שיהיה לי מה לשתף, אני אעשה סרטונים בכיף, אבל אני לא אענוס את עצמי בכוח, אם לא ילך אז נצטרך לדבר ברשתות חברתיות. כולכם יכולים למצוא אותי בפייסבוק, באינסטגרם, אגב באינסטגרם אני הכי פעילה, תרשמו סליפקי ותמצאו אותי מהר מאוד, בליג, במייל, whatever, איפה שבא לכם, אני תמיד עונה. תעשו סאב אם אתם אוהבים את הערוץ, כי ראיתי שמהסרטון האחרון הרבה אנשים עשו אנסאב, כנראה שלא כולם אוהבים אמת, אבל כל מי שרוצה להישאר, כל מי שבאמת אוהב את התוכן, כל מי שאוהב להקשיב לי ולחברות שלי, תעשו לייק לסרטון, תשאירו תגובה ותרשמו לערוץ. שתפו לחברים אם אתם יודעים, הם מחפשים איזו יוטיוברית חמודה ואמיתית, ככה מאוד כנה, אז תמליצו עליי, אני מאוד אוהבת אתכם, אתם המסתם לי את הלב ברמות אדירות, אני מקווה שכל הפניות האישיות שלי נגעו ללבכם, תראה בסרטון הבא. ואגב, בגלל שזזתי הרבה הצידה וזה נראה כאילו אין לי מכנס, זה לא ככה. לכל האנשים שלא מאמינים, זה שורט. אז אל תרשמו לי, סליפקי מצלמת בלי חלק תחתון. לא, זה לא ככה, אני מצלמת בשורט כי חם מוות. אני כולי מים. אני מצלמת עם דלת סגורה, עם חלון שמה פה סגור. הדלת הזאת היא פתוחה כמובן, אבל זה אל תוך הבית. אז אני מאוד מצטערת, אבל אני אצטרך לצלם בשורט. נשתמע, ביי ביי!